תפרו פה שוחות למעלה. סופר טבח נוראי. אני רק אזכיר משהו שהזכרתי שבוע שעבר. יש פה אחת מהנרצחות, גברת קסוטו, מיהדות איטליה המפוארת, שהיא יחד עם בעלה הצליחו להבריח את רוב ילדי הקהילה אל המנזרים של צפון איטליה, ובשם נשארו האחרונים ברומא, בסופו דבר הם גורשו לאושוויץ. הבעל עוד נשאר, ואיכשהו שם אני רק בחקירות של הגסטאפו, היא שרדה את אושוויץ. הגיעה אחר כך לארץ, מצאה את הילדים באיחוד משפחות. אתם מכירים את דוד קסוטו, האדריכל שהיה סגן ראש העיר בירושלים. ונהרגה פה, בדרך להדסה. אנחנו נפתח ב... אתה כסף קצר? היו גם ניצולים. תספר קצת. שלום. 28 ניצולים. היו מעל 100 משתתפים בשערה, אבל... ברוך הבא. שמך בישראל. אני יליד ירושלים. שמך. נולדתי ברחוב... יוסף גולן. שמונת הבוחרי, ועברנו ברחוב שמואל הנביא. השם של אדוני. יוסי גולן. יוסי גולן. אבא שלי הגולניצר. אנחנו גרנו פה, ובזמן שירו על השיירה, אנחנו בתור ילדים, אני הייתי בגיל 10 או משהו, ישבנו, עמדנו עם הבריטים. הבריטים היה להם פה עמדה, למעלה. הם עמדו והסתכלו איך שרוצחים את השיירה, ואנחנו גם כן היינו איתם. וביקשנו שיעשו משהו, והם צחקו מאיתנו. רק הסתכלו וצחקו כל הזמן, ואני ראיתי איך שהערבים נכנסים מפה ומתקיפים את השיירה והורגים אחד אחד. ולא נתנו לאף אחד לצאת בחיים מפה. והבריטים לא עשו שום דבר, רק צחקו. בסוף, כשהתחילה המלחמה, נכנסו פה אנשי האצ"ל, ראינו איך שהם נכנסים לבית הזה ויורים פנימה, ואז התחילה מלחמת השחרור. אז זה היה בתקופה שהיו עולות שיירות להר הצופים להחליף כאילו את השוטרים שהיו שם, אז היו חיילים. אז באחד ההחלפות עלו גם רופאים ופרופסורים והם רצחו אותם בדם קר. תודה רבה. וניקטי דמם לא ניקטי. תגיד לי שאלה, כל פעם השיירה עברה, השיירה לפני כן, אנשים היו באים לכאן, איך הם ידעו שביום הזה יהיה בעיה? האחים והאחיות. הם התקנו מראש. כי כל שבועיים זה הגיע. אבל הם גרו פה. הם גרו פה, הם ידעו. לא, אז כל שבועיים... לא. יש להם, במעבר מנדלבום הייתם שם. כן. לא. הוא ערבב שני דברים. דבר ראשון ככה. כן. אחרי הר הצופים, אחרי בתום מלחמת השחרור שלקחה כשנה, בין מימה 48 עד פברואר 49. אוקיי. בסופו של דבר הר הצופים, הר הצופים נשאר בשליטה ישראלית עד 67. רק זה הייתה מובלט, הייתה מנותקת. ואז היו... לא, אני יודע, אבל איך הם ידעו שביום הזה יהיה בעיה? היו צריכים לדעת. זה לא משנה, הם התכוננו. כל שיירה שעברה... הבריטים פיזו. לא, אני אומר, איך הוא ידע? כילד. איך אתה... אמרת השרעת שם. יש גרסה שההגנה ביקשה מהבריטים להכין את הדרך, כי הם עומדים לעבור עם אספקה גדולה. ואז הם לא רק שלא הכינו, הם הלכו והדליפו את זה לערבים. מי שמעוניין, אורי מילשטיין, יש לו פרק על השיירה, הוא פסילון אמיתי, יכול לקרוא את זה, זה מזעזע. גם ארנפלד. אורי מילשטיין, על השיירה של הר הצופים. טקס הדלקת רשומים. מה אתה חושב? את הנכד להזמין את... הצבע של האנדרטה כשאני הייתי פה בגיל 7 היה לבן והיה לה חרבות אותיות של זהב. עמדתי פה ואבא שלי ממש עמד פה לידי, הייתי פה לבד לראות אתכם. אני אומר לכם, זה ממש מחזה מרגש בנגיע. לפני שנתיים עמדו פה איזה 400 איש של תנועת זו ארצנו. אם תרצו. באמת הייתה, בשבילי זה הייתה צמרמורת בכל הוקום. עכשיו אני אומר לכם, עמדתי שמה, האנדרטה הייתה מכוסה בכתמים אדומים והיה פה, התנועה פה הייתה סוענת ברמות שאי אפשר לתאר, ואבא שלי אומר לי, זאת האנדרטה, זה השם של אבא שלי, ככה הוא מראה לי, ואומר לי, וכמו שאתה רואה פה מסביב, מנסים למחוק את זה. תגיד את השם שלו. סבא שלי קוראים לו אריה פלוס. מה התפקיד שלו? היה מאבטח, בתוך השיירה היו אחים, אחיות, והיה גם אנשים שיפתחו. כל מי שעמד פה בבית ישראל, מספר לי עד היום, מתפללים בבית הכנסת, פשוט ראו את העשן המתעמר, והבריטים פשוט חסמו את האנשים מלהגיע לפה. זאת אומרת, לא נתנו לאף אחד אפילו להגיע לפה להציל אותם. הם קבורים בסנהדריה בקבר אחים,
יש עוד מקום שטוענים שהם קבורים, וכשניסו לפתוח את המקום, שזה נמצא ליד בעיר העתיקה. שער ההיריות. כן, אז הוואקף בכבודו ועצמו אמר לאותו אדם שרצה לפתוח, לעיתונאי שוקי לבנון, אין לי בעיה לתת לך לפתוח, רק לפני שאתה פותח אצלי, תלך תפתח ותראה מה קורה בסנהדריה. זה הכי פשוט, ואחרי זה תבוא, אני אתן לך לפתוח. אז משרד הביטחון מה שעשה בעורמתיות, פילג את המשפחות ולא נתן לפתוח, וכשכבר הגיעו מאוחדים לבגץ, ברכב מורחב, אז הבגץ אסר לפתוח. ועל כן עד היום הם קבורים בקבר אחים, ואף אחד באמת לא הגיע למנוחה נכונה, זה מצער מאוד בעיניי. אבל האנדרטה הזאת היא ציון להבין את ההיסטוריה של עם ישראל. האנשים האלה לא היה חשוב, הם היו דתיים, היו חילונים, היו נשים, היו גברים, היו כולם, היו יהודים. ורק על זה הם נטבחו, על היותם יהודים. שום דבר אחר, לא היו כובשים, לא היו לוקחי אדמות, שום דבר. רק על היותם יהודים הם נטבחו פה, ובאמת. נגיד קדיש? קדיש. וחנן יעקב. וחיה בקשבה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צעק הקדוש ברוך הוא זכות צבא. תודה ויקדש שמי רבה. אמן. בעלמה דברך לבותי, בעלמך מוחותי, ועצמך הוא גנבי קרים בשכן. אמן. חי יחוני ומחן אחד יכול את ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. אמן, יש מרבה אמרו, יש מרבה אמרו, יש מרבה מבורכת עליו ולעמי אמריה יפרה. משתבח, פער, כמו המתנשא, על ישראל ועל רבנן, בת המידון, ועל כל תמידות המידון, ועל כל מה תסכים בעובדה, כתשתתי באתר, תימתו בכל אתר ואתר. תהיה לכל מנו וכל שאמר רבה, חינה, חזדה וחיים, אחים, מזוני רבחים, חוקת לנו, חיים, שמעה, והרב אמרו אמן. אמן. יש למה רבה, משמעה, בחיים טובים עלינו, כל ישראל אמרו אמן. אמן. עושה שלום יומו מהו, יעשה שלום עלינו, כל ישראל אמרו אמן. אמן. וניקיתי דמם, לא ניקיתי, ואדוני שוכן בציון. אין נקמות אדוני, אין נקמות הופיע. ויהי רצון שהם יתפללו במרומים על עם ישראל ועל חיילי ישראל ועל כל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולה שלמה ויאמר די לצרותינו, ויהיה מנוחתם עדן, ויתקיים בהם הפסוק, הקיצו ורננו שוכני עפר, כי טל אורות עליך וארץ רפאים תפיל, והוא רחום מכפר עוון ולא ישחית וריבה להשיב אפו ולא יראה כל חמתו. אדוני הושיע המלך יעננו ביום קוראנו, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, אמן. אמן. עול עוד בלב אבטן אימא, נפש יהודי הומיה, Bye.